שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצות הוואטסאפ השקטות ולטוויטר. נמצאת איתנו היום כלת חידון התנ"ך העולמי, אמונה כהן. שלום. שלום, שלום. ברכות, מזל טוב. תודה רבה. נתחיל אולי מההתחלה. באיזה רגע את מחליטה שאת הולכת על זה, שזה המסע שאת יוצאת אליו? את יכולה לשתף? לפני 3 שנים ככה נסעתי באוטו ביום העצמאות, ושמעתי ברדיו את ההכתרה של רות כהן, את הכלת תנ"ך לפני 3 שנים, ואז אבא שלי אומר לי כזה, נו, מתי תורך? אמרתי, מצחיק, כאילו אני לא יודעת כלום מתנ"ך, אין לי שום משהו מיוחד אליו, אבל תכלס משהו נדלק לי, ובאותו רגע החלטתי שאם כאילו היא יכולה לעשות את זה, אז גם אני יכולה. באמת פתחתי באותו ערב גוגל, כתבתי מה זה אומר חידון התנ"ך, והתחלתי ממש מאפס, לאט לאט ככה ללמוד. איך מתחילים בכלל? היקף כל כך גדול של חומר, ואת אומרת שאת לא מהילדות שככה מגיל 3 ישבו במיטה כל לילה ושיננו. את מתחילה משהו עם היקף שצריך לשנן כל כך הרבה, ללמוד כל כך הרבה, לגלות בקיאות עצומה, טכנית, איך עושים את זה? אז קודם כל, לא ישר ידעתי באמת איך למדתי ללמוד תוך כדי. הרבה אנשים עזרו לי בדרך הזאת, קלים וקלות וחתנים משנים קודמות. יש כל מיני שיטות של לימוד. למדתי בשירים, בכל מיני סימנים מוזרים כדי לזכור, בעיקר בהרבה הרבה שינון וחזרות, פשוט כל היום לחזור ולחזור ולחזור. כי מה, פשוט לקרוא את הטקסט עוד ועוד, או שיש דברים נוספים? ראיתי אותך עושה משהו עם האצבעות, אני חייבת לשאול, אני מניחה ששאלו אותך, מה היה שם? ספירה מסוימת? משהו שנותן לך סימנים? תלוי במה, נגיד, רציתי לשחזר רשימות, אז באצבעות ככה ספרתי את המספרים, את הסדר, או שככה עברתי בראש על פרקים כדי למצוא איזה משהו, תלוי מה. אתה מכניס לעצמך את זה לראש בצורה מאוד מסודרת, שברגע שלחת אתה יכול ככה לשלוף את זה. והאצבעות ככה עוזרות לסדר. אז באמת עם הרבה לחיות את זה, לעשות את זה בהתלהבות, בשמחה, להכניס את זה ככה טוב למוח. וגם למדתי עם מפרשים, עם רש"י, עם יצודות, שעוזרים ככה יותר להבין מה אתה קורא. תרגלנו הרבה שאלות ביחד, המתמודדים של החידון, התכוננו לזה ביחד. פנית ממש ואמרת, אני הולכת על הדרך הזו, אתם כבר הייתם שם, אני מבקשת שתעזרו, והם נענו בשמחה? כן. איך הייתה התגובה של מורים? הם היו חלק מזה? לפחות מי שמלמד אותך תנ"ך ידע שאת הולכת על זה? כן, רוב האנשים שמסביבי ידעו את זה לאט לאט. בהתחלה האנשים לא כל כך מעריכים את זה או רואים בזה ערך כלשהו. אנשים באמת אוהבים לראות את הניצחון, פחות את הדרך. אבל לקראת החידון, כשזה התקרב, התחילו להבין כמה זה חשוב לי וכמה יש איזו משמעות, אז מאוד עזרו לי. את רוצה לשתף אותנו קצת בפרטים על הגיל שלך, איפה את מתגוררת, איפה את לומדת, כדי שאנשים קצת יכירו? אני בת שבוע הבא, בת 17. אני גרה בבני נצרים, חולות חלוצה, לומדת באולפנת בהרן, בגדרה, בכיתה י"א. את יכולה לשחזר את הרגע הזה שבו מכריזים? אני יכולה להגיד שבתור אישה, אני חייבת לומר, זה תמיד משמח אותי מאוד לראות קלות שזוכות. אני חושבת שרוב הנשים הדתיות מרגישות ככה, גם בלי להיות פמיניסטיות ודגולות. הרגע הזה שמוכרז בו, מה התרגשות עצומה או מה? מההתחלה של הראש בראש כבר ידענו שזה יהיה קלה. זה באמת היה מאוד משמח. האמת שלא כל כך עקבתי, אז די הופתעתי פתאום שהכריזו את זה, אבל שמחה גדולה מאוד. זה רגע שאני דימנתי אותו כבר הרבה זמן, והנה זה מגיע. הדרך שאתם עושים, יש בה נכון מחנות והכנות, אתם לומדים להכיר אחד את השני, המשתתפים האחרים, היה קשר עם נטע, הסגנית שלך שהיה כבר קודם? נטע, עוד הכרתי אותה לפני משהו כמו שנה-שנתיים, דרך קבוצת וואטסאפ של החידון. למדנו הרבה ביחד, התכוננו ביחד, במיוחד בחודשים האחרונים.
ממש למדנו הרבה ותרגלנו הרבה שאלות ביחד, וגם רצינו לזכות שתי קלות, מה שהיה היה, זה היה רצון השם, אבל באמת הייתה מטרה כזאת. אנחנו, יש לנו מחנה שבועיים, שבוע לפני החידון ושבוע אחרי החידון, גם זה כיף ככה להכיר, הם מתמודדים מכל העולם, וגם הם לומדים ונהנים ביחד. מה עושים, מה הפשר השבוע שאחרי החידון? אותו מחנה נועד מה? לאבד את הדברים? המטרה בגדול היא להראות להם את הארץ, לראות את התנ"ך ממש, הלכנו למקומות שבהם היו סיפורי התנ"ך, וגם בשבילם להכיר את ארץ ישראל, את מדינת ישראל, לחוות את במיוחד הימים האלה של יום הזיכרון, יום השואה, את כל הציונות פה בארץ, וגם ככה לחוות את החוויה ביחד, לראות את התנ"ך ממבט של עוד אנשים מכל רחבי העולם. יש משתתפים מרחבי העולם שאת חושבת שתהיה איתם בקשר גם בהמשך? נוצרו כן, קשרים? כן, ממש, ממש טובים. יש ספר אהוב עלייך במיוחד מכל ספרי התנ"ך שנהנית במיוחד לעסוק בו? זה גם יכול להשתנות, אבל ספר ישעיה הוא אחד הספרים אהובים עליי באמת. יודעת להסביר מה שם משך אותך במיוחד? גם הצורה, הסגנון של הכתיבה מאוד יפה, והנבואות, פשוט נבואות מהממות של גאולה ונחמה, רק מחכה שהם יקרו. בעזרת השם. מה הפרס שזכית בו, תזכירי למי שלא זוכר? מלגת לימודים, לאיזה תואר שאני מוכרה לעשות בארץ, וזהו, אבל זה רק בקטנה, הפרס הגדול והאמיתי זה באמת הלימוד. אין ספק. אבל אפרופו המלגה, את כבר יודעת מה את רוצה ללמוד? עוד לא חלטתי את זה סופית, אבל בגדול אני ממש אשמח להיות מורה לתנ"ך, הוראה. אולי הכי מתבקש. איך את מתמודדת עם התקשורת והרצון לשמוע אותך וכבר זורמת בתוך זה, או שעדיין התרגשות גדולה? כן, אתה פשוט נכנס לזה מהרגע הראשון. יודעת שתכף יחבו האורות והמסכים, אז מנסה ככה לנצל את ההזדמנות. כי אני רואה את זה בתור שליחות, אבל כשהוא שם אותי פה, כנראה שיש לי תפקיד, ולנסות להשתמש בכלי שיש לי ביד. אז אנחנו רוצים להודות, להודות לך על הרעיון הזה. אמונה כהן, קלת חידון התנ"ך העולמי, ברכות, ישר כוח ממש. כל הכבוד. תודה רבה. תודה רבה. עד כאן, ערוץ טוב, להתראות.